אוקיי, היום יום מנוחה, וזה הזמן למחשבה הלילית שלי, כי כבר לילה, וערכתי רוב היום, אז לא היה לי באמת זמן לשבת ולהקליט. לפעמים גדילה רוחנית, או אפשר לומר גדילה בכללי, לפעמים היא מרגישה כמו הפסד. אתה מפסיד אנשים, אתה מפסיד מקומות, אתה מפסיד דברים. וזה יכול להיות כואב. אבל רק אחרי שאתה עובר את התהליך הזה, ואתה נותן לעצמך להרגיש את הרגשות שצריך להרגיש, אתה מבין משהו מיוחד. אתה מבין שאתה מעולם לא הפסדת כלום. אתה מבין שזה בדיוק ההפך. שאתה קיבלת את כל מה שהגיע לך. אנחנו גודלים ממקום למקום. המקום, האנשים והדברים שעשינו פעם והיינו איתם פעם, התאימו לעבר. ועכשיו הם כבר לא. אבל למה כבר לא? למה הם לא מתאימים לנו? אני אותו אני. בגלל שאנחנו גודלים. אבל הנה קטע מצחיק. כל מה שצריך להיות שלנו, יהיה שלנו. וכל הדברים קורים בדיוק איך שהם אמורים לקרות. אפשר להירגע. אתה בדיוק איפה שאתה אמור להיות. ככה, כן, ככה. אז אתה מרגיש את הבלגן, אז אתה מרגיש את הדברים האלו, ככה זה אמור להיות. אתה במקום הנכון. אני תמיד אומר שצריך להאמין במשהו. באלוהים, ביקום, בקרמה, בגורל, צריך להאמין במשהו. כי האמונה הזאת מביאה לנו את האמונה של הכל. אמונה שהכל יהיה בסדר. אמונה שהדברים קורים כמו שהם צריכים לקרות, ואמונה שמגיע לנו דבר יותר טוב. כי תנו לי לספר לכם סוד. זאת האמת. הולך להגיע לנו דברים יותר טובים לחיים. אז אם אתם נמצאים במצב מבלבל, מצב שאתם מרגישים שאיבדתם משהו, או סובר עליכם תקופה לא טובה, תזכרו את זה. הכל קורה בדיוק איך שהוא אמור לקרות. ואחרי כל התהליך הזה, אתם תצאו הרבה יותר חכמים, הרבה יותר חזקים, והכי חשוב, הרבה יותר עצמכם. אז אם יש דבר אחד שאני רוצה שתיקחו מהסרטון הזה, זה שהכל בסדר. אתם יכולים להירגע. כל הדברים קורים בדיוק איך שהם אמורים לקרות. אתם אמורים להרגיש את כל הדברים האלה. כי עכשיו מגיע החלק של הפריחה. בקרוב מאוד יהיה בסדר. את זה אני יכול להבטיח לכם. ואם אני אגיד עוד משהו, זה עכשיו לצאת לבחוץ ולהקליט את הסרטון זה ממש אחלה, כי אנחנו, טוב, אני בבית מלא בגלל האיראנים, ואני ערכתי סרטונים, כאילו כל סרטון לוקח לי בסביבות ה7-8 שעות לערוך, ואני מנסה לעלות כל יום. עכשיו אני שמתי לב שזה קשה, ובחלק מהימים אני אצליח לעלות יום אחרי יום, אבל בחלק מהימים אני לא אצליח לעלות יום אחרי יום. כל עוד אני אעשה את הכי טוב שלי, אז אני מסופק.